היי ורבותיי, משפחה יקרה, כרגיל אנחנו מתאספים לדבר על הפרשה של היום שהיא מבוססת על פרק שבחרתי אותו שאומרים בבית הכנסת כל יום בבוקר. המזמור קכ"ד דלת, פסום 24. שיר המעלות לדוד, לולי אדוני שיהיה לנו, יאמר נא ישראל, לולי אדוני שיהיה לנו, בקום עלינו אדם. וקום עלינו אדם, המפרשים אומרים איזה אדם שקם עלינו, והם אומרים אדם זה המן, המן הרשע. למה המן? הוא היה המן האגגי, והוא מצאצאי מי? אגג, ואגג היה מצאצאי? עמלק. עמלק. ועמלק מי היה? הנכדו של עשיו. עמלק היה לו פטי פיס דו עשיו, נכון? לפיס דו אליפז. אז למה אני בחרתי בקטע הזה? כי זה קרוב לפרשה שלנו של השבוע, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, ונדבר על הבעיות שהיו בין שני הילדים של רבקה ויצחק, והם יעקב ועשיו. דרך אגב, בסוגריים אני אומר, יש 15 שיר המעלות בתהילים, נכון? מקוף חף עד קוף למדה. ויש איזה מדרש שאומר דבר מאוד מאוד מוזר, וזה קשור ליעקב אבינו, ונראה את זה בשבוע הבא בעזרת השם. כשהגיע וברח מעשיו, והלך וכתוב שם בבית אל, כתוב, ויפגע במקום ההוא, במקום ההוא. החכמים אומרים שזה פעם ראשונה שיעקב אבינו ממש שוכב כל הלילה, כי אחרי כשברא והלך לישיבת שם ועבר במשך 14 שנה, וגם אצל לבן במשך 20 שנה עם בעיות שלו, עם רחל ולאה, הוא לא שכב כל כך, לא נרדם כל כך כל לילות, באותו זמן המוח שלו היה עובד וחושב על כמה דברים רוחניים, וכל הדברים האלה, דוד המלך אחר כך לקח אותם כדי לכתוב את רעיון של הסבא רבא שלו, יעקב אבינו, והם אהב שיר המעלות, כל 15 של שיר המעלות, נכון? זאת אומרת שיש כמין גלגול בסוגריים במחשבה בין האבות שלנו, מעשה אבות, סימן לבנים, בקום עלינו אדם, בן אדם שאומר שהוא האדם האמיתי והוא עמלק והוא מי? עשיו, נכון? אז הפרשה שלנו קשורה לזה, שכתוב מתחילה ככה, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. למה? כפליים אומרים, אם יצחק הוא היה בן אברהם. בטוח שאברהם הוליד את יצחק, נכון? כולם יודעים שהיו ליצנים שהיו אומרים שאולי יצחק הוא לא נולד משרה ואברהם, אלא מאבי מלך, על הניסיון שהיו לו שם, נכון? אז הקדוש ברוך הוא עשה שהפנים של יצחק דומים, ממש דומה לפנים של אברהם. וראיתי איזה רמז, למה כופלים? כן, כן, יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. והגמטריה של המילה הוליד, זה בדיוק המילה דומה. הוא היה דומה לו, כדי שכולם ידעו שיצחק הוא באמת הבן של אברהם. והתולדות הזה כתוב בלי וב, נכון? יש רק שני תולדות שכתובים מלא, וב. תו וו למד דלת וו תו, זה אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם, נכון? שמה כתוב מלא, מלא בוו. וגם אלה תולדות יהודה פרץ, אלה תולדות פרץ, שמה כתוב מלא גם כן. כי מפרץ יוצא מה? השרשרת של המשיח, דוד המלך והמשיח, נכון? אז זה התחלת הבריאה, אלה תולדות שמיים ואז בהי ברעם, מלא מלא מלא. והמשיח בסופה, לעתיד לבוא בעזרת השם,
אסור לדאוג שלא יבוא, הוא יבוא, מתי שיבוא זה בסדר, נגיד לו, סלאם עליכום, עליכום סלאם, יא משיח, בסדר? אז אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל, ארמי, לפדם ארם, לא לאישה, אחות לבן ארמי, לא לאישה. ויקח יצחק מי את רבקה. למרות שרבקה הייתה צדיקה גדולה, למרות שהייתה בתוך משפחה גרועה מאוד, הייתה בת בתואל, אחות לבן, ארמי כמו רמי, ארמי אל תקרא ארמי אלא רמי, כן? היא הייתה צדיקה, על כן בזכות אברהם ובזכות אליעזר, יצחק הייתה אשתו של של יצחק, כן? למרות שהם שניהם לא דומים בכלל בכלל בכלל, כמו שראינו שיצחק הוא מידת הדין, נכון? הוא אחרי העקדה, הוא היה צדיק בן צדיק, צדיק בן אברהם. אברהם היה צדיק מצד החסד, והוא היה צדיק מצד הדין, מצד הגבורה. תמיד הילדים לא דומים כל כך כל כך לאבא שלהם. למרות שיצחק היה צדיק ואברהם צדיק, אבל יש, איך אומרים, השלמה בין הבן לאב, אפילו זה נוטה לצד זה וזה נוטה לצד זה. ותהי רבקה ויעתר יצחק לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויעתר לו השם. אז מה שצריך כל זוג שאין לו בנים בעזרת השם, שיתפלל אל הקדוש ברוך הוא. לא צריך לפנות לי, אני לא יודע, צריך, יש אנשים שהולכים לצדיק אחד או לקברות של צדיקים, בסדר, אבל צריך לפנות באופן ישיר אל הקדוש ברוך הוא. על כן הם נותנים לנו את הדוגמה הזאת, הם שניהם התפללו, זה בזווית זו וזה בזווית זו, נכון? יצחק מול רבקה. ולמי הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה? כביכול על פי הפשט, ויעתר לו, ויעתר לו יצחק, נכון? ולא לה, כביכול. אני לא מסכים עם הפירוש הזה. נכון שהקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה של יצחק, אבל זה כתוב לנוכח אשתו. היא הייתה אנפז לשפם. זאת אומרת שיש השפעה גדולה, אני אומר אולי יותר גדולה של רבקה, אני מעיז להגיד את זה, יותר גדולה של רבקה, יותר מיצחק. כי עקרה היא. מי סובל מעקרות? שני הזוג, שניהם, בסדר. אבל האישה יותר, כי יש לה רחם, יש לה סנסיביליטה, רגשות כזאת, כן? מטרנה, נכון? אז לנוכח אשתו. אני, אין לי סגולות להגיד ככה, נוכח, מה זה נוכח? זה ראשי תיבות, זה משמעת כל חי. אישה צריכה להתפלל לקדוש ברוך הוא בכל המצבים, גם כמצב כזה שהיא עקרה, נשמת כל חי תברך. בסוף נשמת כל חי, אתם יודעים, שיש מפי ישרים, תתרומם, סיפתי סדיכים, תתברך. יש מצד אחד יצחק, ומצד שני רבקה. ומצאתי אני, לפי עניות דעתי, לא ראיתי, לא למדתי ולא ראיתי אף אחד שאמר את זה. אני שואל אתכם, רבותיי ורבותין, משה רבנו, כמה התפלל כדי להיכנס לארץ? כמה תפילות? 515, נכון? אז הקדוש ברוך הוא קיבל את תפילותיו? לא. לא נכנס. רב לך, אל תוסיף, דבר אליי. מסכן. משה רבנו עליו השלום. אז אני מצאתי איזה רמז פה, שהקדוש ברוך הוא קיבל את תפילות, גם של יצחק, שהוסיף על התפילות של רבקה. מאיפה אני יודע? מה הגמטריה של רבקה? רש בית קוף ה. 307. שמעת אותי? ומה הגמטריה של יצחק?
יוד צדיק חד חד קוף 208 כמה זה? 505 זה אתם יודעים מתי חשבת שזה לא תאמינו כשאני הולך לישון ואני לא ישן מהר על זה בזמן שאני שוכב על המיטה וישכב יעקב במקום ההוא ומסעתי את זה זאת אומרת התפילה הזאת התקבלה ממש לדבוני לצערי יותר מהתפילות כל התפילות שמשה רבנו עליו השלום טוב ולנוכח אשתו והתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי ותלך לדרוש את השם נכון הבנים והתרוצצו הבנים זה מי שכתב את התורה משה יודע שזה בנים יש לפחות שניים נכון אבל היא לא יודע היא חושבת שיש לה רק בן אחד נכון תינוק אחד בבטן והיא הייתה מבוהלת מאוד אומרים חכמים כשהייתה מתקרבת לבית מדרש של התורה הוא רוצה לצאת וכשהיא מתקרבת לאיזה עבודה זרה הוא מתקרב עוד אז אמר יש לו מחלה כזאת שקוראים לה סקיזופרני נכון ילד סקיזופרן לא זה לא בסדר מה ילד ככה גם עבודה זרה וגם תורה זה לא בסדר ותלך לדרוש את השם ותלך לדרוש את השם יש אומרים שויתרוצצו הבנים בקרבה שכבר היא לא יודעת ששני הבנים שיש לה התינוקות התינוקים שיש לה מתווכחים אם אחד רוצה עולם הזה והשני רוצה עולם רוצה עולם הבא טוב ויתרוצצו הבנים ותלך לדרוש את השם איפה היא הלכה אומרים חכמנו לישיבת של שם ועבר שם שהוא בן נועה ועבר הבן שלו כבר הייתה נבואה רוחנית שבאה מן הקדוש ברוך הוא לבנים של לצאצאים של נועה שם ועירים ותרש לדרוש את השם מה היא קיבלה בתשובה שמה? ויאמר השם לה. ויאמר השם לה. השם אומר למי? לרבקה. ויאמר השם לה. חכמים אומרים לה, למה לה? ויאמר השם שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך יפרדו. ולאום מלאום יאמץ. Tu as deux enfants, un, ils se disputent, et le plus jeune, il sera plus fort que le plus, soi-disant l'aîné, le plus âgé, le premier. נכון? ויאמר השם לה, אומרים החכמים, וזה הפשט, אמר השם, אני אגיד לך את הסוד הזה, אחד יותר טוב מן השני, לה ולא לו. אל תגיד לבעלך. אני לא יודע למה, אם תסבירו, אני לא יודע, כדי לתת לבעל, לבעלה יצחק לטפל בנושא, באופן עצמאי. Elle a su par une vision prophétique qu'elle a deux enfants et que l'un il va dominer l'autre. Le plus jeune va dominer le plus âgé. Pour la suite des événements qui vont suivre. C'est pour ça. Donc elle détenait le secret, elle. Il ne fallait pas qu'elle le dise à Yitzhak pour que Yitzhak intervienne à sa manière, selon sa volonté, dans l'éducation de ses deux enfants. Bahanouk, Bahinouk, Shel, Ayeladim, Halou, Besseder. ויאמר השם לה, שני גויים, וזה לא כתוב גויים, כתוב מה? גאים. גאים, יפה. שני גאים, כאילו שניהם גאים. זאת אומרת, הם יזספיר שואפים למטרה מאוד מאוד שונה, אחד מן השני, נכון? שני גאים בבטנך ושני לאומים מה חיפדו, ולאום מלאום לימץ, ורב יעבוד צעיר. והאם לאו ימיה ללדת. היא הגיעה לסוף ההיריון שלה, והאם לאו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה. וואו, חשבה רק אחד ותומים. במקום תאומים. תומים. דו ג'ימו. דו ג'יג'י, פדה מומו. נכון? תומים במקום תאומים. זאת אומרת, הם לא ממש תאומים. והנה תומים בבטנה,
ואין יתומים בבטנם. ויצא הראשון. אדמוני כולו כהדרי צחר. הראשון היה ממש אדמוני. כשרואים בן אדם אדמוני ככה בפנים שלו, איי איי איי, לברוח ממנו. אז בחלה כאילו בן אדם שרוצה להיות רוצח, להיות, או שואף דם, אוהב דם, אדמוני כולו, חוץ מזה כהדרי צחר. כבר הגוף שלו היה מלא שערות, הילתה פחפה, הוא נולד כאילו, אדמוני, אדם ואדמוני, כאילו הוא דומה כבר לחיה, כשחיה מולידה, חיה שלה, היא כבר באה בעולם עם הפרווה שלה, נכון? אותו דבר עם השערות, כאילו כבר אין לה מעמד. גמור, גמור. הוא גמור. וואלה. והשני... ויקראו שמו עשיו. מי ויקראו בלשון רבים? מי לא אפלה? שקרמי עשיו. תולמון. לא היה פיקפוק בזה. כולם מסכימים, וואו. עשוי. הוא עשוי, עשיו. הוא עשוי. זה הקשר עם התהילים שאמרתי, נכון? לולי אדונה שהיה לנו, לקום עלינו אדם. אז זה חיים בלעונו. אז עבר על נפשינו, אז זה עבר על נפשינו, המים הזידונים, ברוך אדוני וכולי. אז כולם ויקראו אותו, פאף, עשיו. ואחר כך, מי נולד? יצא אחיו. יצא אחיו. וידו. וידו אוחזת בעקב עשיו, יא יא. ויקרא שמו יעקב. ויקרא, לא ויקראו. שמו יעקב. אילה אפלה. יעקב. ויצחק בן 60 שנה. ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. והשני יצא, נכון? ואיך היה? חלק, ממש חלק. תינוק, כמו כל התינוקים, נכון? ויקרא, רק אחד יודע את הסוד שלו, מי, יש אומרים, האבא שלו, ויקרא. לא כתוב, ותקרא את שמו. ויקרא. יעקב. אלא ויקרא, יש אומרים שמי יקרא אותו על פי הנבואה, הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. הוא קרא את הילד הזה, יעקב. למה יעקב? כי היה נוגע בידו חזת בעקב עשיו. תושה לטלון דו עשיו. זאת אומרת שכבר אנחנו יודעים שבהיסטוריה, של יעקב גבי עשיו. אותו דבר מעשה אבות שימן לבנים, בין עם ישראל והעמים האחרים, ובמיוחד, מי יורד מעשיו? אחר כך זה רומא, נכון? זה רומא, שזה גם התרבות המערבית, נכון? אז רואים שבמשך הרבה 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 שנים, תמיד אנחנו בעקב של עשיו. זאת אומרת, on a la fin de l'histoire. On touche le talon de Esav. Vous avez compris? Zot omeret, shanahnu basof shel ha-historia. Ech anahnu basof ba'akev Esav, tamid. Ve'akoach shelanu ba beglal gamken, ha-hulsha shelanu ze anahnu, yishnu keilu koach ba'akev shel Esav, aval basof yesh un avantage, ech omrim, yitaron, שבסוף ההיסטוריה אנחנו נהיה ממש יותר חשובים, יותר גדולים, ולוקחים מן העקב של עשיו משהו פוזיטיבי, משהו חיובי, משהו כמו שאומרים המקובלים, ניצוצות שיש בעשיו. אני מבטיח אתכם שבכל הסיפורים עם עשיו, יעקב וכו', אנחנו שונאים את עשיו, נכון? שונאים את עשיו, מה שעשה אחר כך וכו'. הוא רצה להרוג את יעקב ולהשמיד את עם ישראל וכו'. אבל עד כדי כך, בהפטרה שלנו, הפטרה של השבוע, הפטרה זה הנביא מלאכי, אומר שמה בהתחלה בפרק א', מלאכי, ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי. אה, זה כתוב שהקדוש ברוך הוא אפילו אוהב יעקב והוא שונא את עשיו. לא, כך אומרים חכמים גדולים,
הוא שונא את עשיו, כן, אבל לא ממש כל עשיו. לא ממש כל עשיו. כתוב, ואת עשיו. מה שמלווה, מה שהוא שמלווה את עשיו. יש דברים חיובים בעשיו, ונגיד למה, ויש דברים לא חיובים, אלא גרועים אצלו, וזה כתוב, ואת. אתם זוכרים כמו שכתוב בראשית ברא אלוהים, את השמיים ואת הארץ. שמיים זה שמיים, אבל את מה שמלווה את השמיים, הכוכבים למשל. ואת הארץ, מה שמלווה את הארץ. אותו דבר, ואת המלאכי, הנביא אומר, אני שונא את שיש בעשיו. את עשיו, נכון? אז, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע שדיד, איש שדה, ויעקב יושב, איש תם יושב אוהלים. עשיו, פא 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 פא, ונבין למה יצחק אוהב אותו. יהוד ממידת הדין. ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו. ורבקה אוהבת את יעקב. רבקה אוהבת, בלשון נוכח. תדיר, אלם דה טוט פאסון. למה היא אוהבת את יעקב? אתם יודעים למה? למה? אמרנו כבר, למה היא אוהבת את יעקב? מפה יודעת, ויאמר השם לה. שבועים, רב יעבוד צעיר. ורב יעבוד צעיר, אז היא יודעת. אבל יצחק יודע שום דבר. היא לא הגידה שום דבר, כי השם אמר לה, לא, ולא להגיד לאף אחד אפילו לבעלה, נכון? ויהי עשיו איש שדה, יודע צייד, ולעיני יצחק זה דבר מאוד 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 חשוב. הוא ראה בעשיו בן אדם גיבור, בן אדם שהולך לבנות, בן אדם שהוא מתמודד עם השדה, עם התרבות, עם כל, עם כל, עם כל מה שיש בעולם הזה, ממש. וזה הוא אוהב. למה הוא אוהב זה, יצחק? למה הוא לא בוחר באיש תם יושב אוהלים? מה זה יעקב איש תם? פיר, דרוע, שלם. יושב אוהלים. איפה הוא יושב? איזה אוהלים? זאת אומרת שיעקב הושם לא רק, יושב לא רק באוהל אחד, אלא ופה אין סל דיסיפלין, אלא דו דיסיפלין. הוא היה יושב גם באוהל אברהם וגם באוהל יצחק. זאת אומרת, הוא עשה את הסינתזיה, אלא פה לסינתז, את מידת החסד ומידת הדין, ומידת הגיבורה, מידת הדין, כן? אבל יצחק אמר, בסטה, בסטה, מה שעבר לאברהם, אבא שלי, מה שעבר עליי וכו', כן, עם ישמעאל והכל, אני רוצה ילד שהוא צייד בפיו. ולהגיד את האמת, מצד אחד עשיו היה מכבד את אבא שלו. אמרו שיצחק, עשיו מכבד. היה לובש מלבוש יפה, והיה מביא לאבא שלו הרבה דברים, הוא מכבד אותו והכל והכל. ויצחק חשב באמת, באמת בהתחלה, שזה הבן שהוא יבחר. ונראה למה, כי כשרוצה לברך את מישהו, מי הוא רוצה, למי הוא רוצה לתת את הברכות? לעשיו, ולא יעקב. רק רבקה יודעת, ואנחנו מבינים למה רבקה ואחר כך יעקב עושים עורמה. בא אחיך במרמה לקחת את ברכתו של מי? של עשיו. יש ממש איזה קונפליקט בין השיטות של עשיו ובין השיטות של יעקב. איפה המרכזיות של הקונפליקט הזה? ויזד יעקב. ויזד יעקב נזיד. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. פעם אחת, יעקב מה הוא עושה? הוא בבית או בישיבה או בכולל, זה בסדר. מה הוא היה עושה? הוא עושה, הוא מבשל משהו. מה הוא מבשל? עדשים. אתם יודעים מה זה עדשים? לפי חכמנו, לא עלינו, כשאדם הוא אבל, בהתחלה נותנים לו איזה מאכל, הוא לא עושה בעצמו, לא עושים לו מאכל, וזה עדשים. למה עדשים? זה סמל של אבלות.
כי העדשים הם עגולים ככה, אין להם פה. הם כולם, כולם, כולם עדשים סגורים לגמרי. כמו לא עלינו, אבל שהוא סגור בצער שלו. ומי עושה את זה? זה יעקב. למה עושה את זה? למי? למה? באותו יום בדיוק שבא עשיו מן השדה והוא עייף, והוא יודע את זה. הוא רואה את יעקב, רואה עדשים, הוא מבין שקרה משהו. באותו יום זה היה, אברהם אבינו מת. אברהם אבינו מת, חכמים אומרים למה מת באותו יום, כדי שלא יראה ברשעות של הנכד שלו, עשיו, נכון? כדי שלא יראה את זה. אז עשיו מגיע והוא עייף. מה זה עייף? מה הוא עייף? אתה גיבור, אתה איש יודע צהל וכו' וכו', נכון? הוא עייפה נפשי להורגים. כך אומר איזה פסוק אצל הנביא. Je suis fatigué d'avoir tué tant de gens. הוא עייף שהרג והרג ועשה כמה עבירות ככה וככה, ואת זה יצחק לא יודע. והוא עייף, ויאמר ליעקב, ויאמר על עיתני נא מן האדום, האדום הזה כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. על עיתני נא. הוא לא אמר האכילני, דון מוע מנג'י. לעתה זה כמו כשאתה ג'ט דה לה נוריטור דה לה בוש דה אנימו. C'est une chose interdite ici en Israël de le faire. Comme on dit en hébreu, j'ai oublié, en français, de sevrer, pas sevrer, de gaver, de gaver comme ça. Al-Aitenina mina Adom Adomazé. Ou Ohev est à Adom, lama, qui a Adom, Zatseva, Achi, Achi, Moshech est à Ben Adam. Sem Soukariot Laïladim, Soukaria Adoma, Soukaria Levana, Mahouma Adif à Adoma. הוא מעדיף האדומה. על כן קרא שמו אדום. רואים שבפנימיות שלו הוא אדום ממש. הוא לא רק עשוי. ויאמר יעקב. ויאמר יעקב. מכרך היום. מכרך היום את בכורתך לי. טה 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 טה. הוא פרופיט דה לוקזיון. הוא מנצל את את ההזדמנות הזו. אני לא מבין, חושב יעקב. היום אנחנו אבלים על אברהם אבינו עליו השלום, ואני עושה את הרוחה הזאת, והוא רוצה לאכול ולהלעית את המאכל הזה, אז הוא מנצל את ההזדמנות הזו ואומר, מכרה כיום, כיום, את בכורתך לי, כביכול שאתה בכור, נכון? כביכול היא לסורטיל פרמייה, היא לבכור, הוא יצא ראשון. להגיד את המת, הוא לא בכור מבחינה גנטית, למה? יש משל שאומר, אם אתה לוקח כלי אחד, קצח כזה, אתה שם אגוז אחד, ואחר כך אגוז שני למעלה, מי יוצא הראשון כשאתה... השני. השני רוצה ראשון, והראשון עושה שני, נכון? אותו דבר, להגיד את האמת, יעקב היה הבכור. אבל הוא יצא בה, הוא יצא שני. אבל בהסתמך על מה שיעקב היה זה? אה? על הלידה. הוא היה טיפה ראשונה. שעשיו, טיפה ראשונה, והפקידה, אם את רוצה לדעת. בזמן הפקידה, יעקב כבר היה במעימו, ואחר כך בא עשיו. וכשיצאו, אז השני יצא ראשון, והראשון יצא שני. אז יעקב אמר, אני מנצל, אני יודע שאני הבכור, את זה יודעים כולם, אפילו הרופאים, אבל אני רוצה אפילו לתת מה שצריך לעשות כדי שעשיו יכיר בבכורה שלי. הוא אמר לו, מכרה כיום. מה זה? להלכה זה, תבחיל להלכה כזה כי יהיה בכור, לבחור מיקינה. עשיו. תלי. תת בן המחשבה היא לראשון, מפעד על ההלכה. בסדר, אבל בפנימיות הוא הבכור. על כן, הוא לא אומר אני הבכור, הוא אומר מכרה, תמכור לי את הבכורה שלך. הוא אומר מכרה כיום. מה זה כיום? שיגיד לו מכרה היום את בכורתך לי, הוא עכשיו, אני לא יודע מה. הוא מכרה את בכורתך. למה הוא מוסיף המילה כיום? זאת אומרת, אני רוצה, אומר יעקב,
שהמחר שלי, שאני קונה את הבכורה, תהיה בהירה, כמו פשוטה, היום. כמו היום. היום זה בהיר, נכון? זה לא לילה, זה לא בחושר, זה לא בערמומיות. אני רוצה שאתה תבין ממש ותסכים כמו היום, כמו שמכרה כיום את בכורתך לי. חוץ מזה למה כיום, ליעקב אבינו אמר, היום אני רוצה לקנות את הבכורה. ולא, אבל עשיתי את זה אתמול, ולא עשיתי את זה, ואני לא אעשה את זה מחר. כמו שאומר אבן עזרא עליו השלום, במשפט מאוד יפה, הוא אומר, העבר אין, והעתיד עדיין, וההווה כהרף עין. וואו, וואו, וואו. Le passé, il est néant, il est parti. D'accord? Aïn. Le futur, Adain, il n'est pas encore là. Ani lo sholet, lo al avar, ve lo al atid. Adain. Aval, matai anachnu sholtim ba hove. Tzarich lihyod ba hove. D'accord? Le d'exploiter, le natsel et ta hove shelanu. Et ta yom shelanu, ta sha'a shelanu, ve lo l'agid davar acher. וההווה כהרף עין. יאללה, זה הזמן, צריך לעשות. אל תגיד כמו שאומר פרקי אבות, לכשאפנה אשנה, נכון? כשאיפנה אשנה, נכון? אמר החכם שלי נריה. בסדר, צריך לעבוד. בסדר, צריך ללמוד. בסדר, צריך לעשות זה וזה. אולי מחר. לא, אם אתה חשבת בליבך או במוח שלך לעשות דבר, והתוכנית מוכן, אל תגיד מחר אני אעשה את זה, בסדר? על כן יעקב אבינו אמר, מכרה כיום, היום, זה ההזדמנות שיש לי, אין לי מחר הזדמנות אחרת. מכרה כיום את בכורתך לי. האם עשיו הסכים? כן או לא? כן. כן. וימכור עשיו את הבכורה. עשיו, הנה אנוכי. הנה אנוכי הולך למות. ולמה זה לי בכורה. לא רק שהוא לא מכר את הבכורה, אלא הוא מצדיק את המכירה הזאת. למה? מה אני צריך את זה? מה אני רוצה בכורה? מה זה בכורה? זה גדולה, עוצמה רוחנית, נכון? זה עוצמה רוחנית. למה? הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לבכורה. למה הוא מדגיש אנוכי? למה הוא אומר אנוכי הולך? אז מה, כולנו מתים עד 120. למה הוא אומר אנוכי הולך למות? יש בסוד בזה, סוד בין אנוכי לזה. אנוכי חזבי שלום, הוא אמר שאנוכי, מה אמר אנוכי? למעלה, למעלה בהר סיני, הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא יכול להגיד אנוכי. אמר, איך קוראים לו, עשיו? אכפת לי הבכורה. בכל אופן, אנוכי הולך למות. האנוכי שלי הולך למות. זאת אומרת, הוא לא מאמין שיהיה לו עולם הבא. שיהיה לו עולם הבא. ולמה זה לי בכורה? למה אני צריך את הבכורה? זה מה זה זה? זה העולם הזה. קוראים לה הקדוש ברוך הוא אנוכי כשהוא למעלה, וקוראים לו זה כשהוא רק בעולם הזה. ולמה זה לי בכורה? הבכורה שהיא כל כוחה, כל כולה רוחנית, לא צריכה כדי לחיות בעולם הזה. כשהתרוצצו הבנים בקרבה, גם רבקה אמנו אמרנו שויתרוצצו הבנים בקרבה, מה היא אמרה? ותלך לדרוש את הזה, למה זה אנוכי? אתם זוכרים? היא לא ידעה שיש לה שני ילדים, חשבה רק אחד. אז היא לא הבינה האם הילד שלי הוא שייך לזה, לעולם הזה, או רק לאנוכי, לעולם הבא. כי היו מתווכחים על הזה, כמו שאומרים, זה אלוהינו זה, כן? כשרואים דבר גשמי פה, שהשכינה אומרים זה, נכון?
מורים באצבע זה. ואנוכי, וואו, זה משהו אחר באמת. על כן רבקה גם כן אמרה, ולמה זה, היא אמרה, למה זה אנוכי? למה זה אנוכי? לא מבינה. ועכשיו כשהלכה לדרוש את שם העבר, הסבירו לה, יש אחד של זה ויש אחד של אנוכי. מי הוא האחד של אנוכי? יעקב. מי הוא האחד של הזה? עשיו. כן? אחד. למה יעקב הוא אנוכי? גם עשיו הוא רוצה קצת אנוכי, לא? וגם יעקב רוצה זה. אלא הנטייה הטבעית, הטבעית של יעקב, זה שהוא שייך לעולם הבא. וגם הוא רוצה קצת, אבל צריך לעבוד, ללחום כדי לקבל קצת מן העולם הזה. בין עולם הבא לעולם הזה, הוא שם את הנקודה הכי חשובה למה, לאנוכי, לעולם הבא, נכון? אבל עשיו זה להפך. הוא חושב שהכי טוב עולם הזה. הוא עשוי ממש, אבל אמר אנוכי הולך למות. על כן, מי שיצאו מעשיו, יש תרבות, יש דת אחת שיצאה מעשיו, והיא אומרת שכל האנושות היא צאצאי אדם הראשון, ואין להם חלק לעולם הבא. קוראים לזה בצרפתית לפשה אוריג'ינל. יש ככה פשה אוריג'ינל, שאף אחד לא ילך לעולם הבא חוץ, אם יש לו חנינה מאת הקדוש ברוך הוא, לגרס. חנינה. אף אחד לא יכול להסביר מה זה חנינה, יש אחד יש לו חנינה, אז הוא הולך לעולם הבא. אבל דרך כלל על פי התורתם שלהם, להבדיל, כל האנושות האלה מחקה פר לפשע אוריג'ינל. החטא האוריג'ינלי, נכון? אבל אצלנו זה להפך. מה כתוב בגמרא סנהדרין? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אפילו הוא נקרא יהודי. אני לא יודע אם כל כך שומר מזוות ככה או ככה או ככה. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל יש כאלה שהגזימו בחיים שלהם. הם הולכים קצת לגינם ועולים אחר כך כמה זמן. נקים. אפילו אחאב, אפילו איך קוראים לו, מנשה, נכון? מלך מנשה ואחרים, נכון? אבל דרך כלל, מבחינת, אם אתה שייך לכלל ישראל, כן? אז אתה יש לך אוטומטיקמן לצ'יקה פורתך וגן עולם הבא, נכון? יש לך כרטיס, אתה תשמור עליו, ככה, למה? כי אתה בא מיעקב אבינו, שהוא מצד עולם הבא. והאחרים באים מעשיו שאומר, אנוכי חס ושלום, הלך למות. יש פילוסופים ככה שחשבו. למשל, פילוסוף גרמני קוראים לו ניטשה. ויש אחרים שאמרו בר מינן, שהקדוש ברוך הוא מת. הוא מת. הוא מת. אין השם. ואלה שאפילו בעבודה זרה מכירים את השם דרך העבודה זרה שלהם, מכירים את השם למעלה מן העבודה זרה. איך קוראים לו? היוונים שהיו פילוסופים קוראים לו זה, כן או לא? אתם לא יודעים שקוראים לו זס? אתם לא יודעים גם בצרפתית אומרים לו דיו? זה זס, זס, ג'יפיטר, זס, נכון? אז אחר כך מה כתוב בפסוק? ואומר יעקב ישבע לי. ואומר יעקב ישבע לי וישבע לו. אז הוא נשבע שעכשיו יעקב הוא הבכור ועשיו לא. ויוכל ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיל עדשים ויוכל. אילה מנג'ה עשיו וכותב בי, תשמעו טוב. ויוכל, פאפא, סבא? למה הוא לא חוזר על מה שאמר? הוא סייבי, הוא סביח. ויוכל. וישת. ויקום. ויקום. היא לפוח, היא שולב. וילך. וילך. הוא הולך. הוא הולך. יש לו כוח. בכל מקום, באיברים שלו, ברגליים. ויבז עשיו את הבירוחה. למרות שאכל, ששתה, שיקם, שהלך. אלא תוסף פסקילת עייף אנוכי. אלא מתנוס הפילוסופי, גזעמה, קילת עייף אנוכי. ויבז, ויבז,
Tais-toi, tu as vendu la Bechora. Tais-toi, tu as vendu la croyance d'Akadosh Baruch Hu et tout, de Anochi et tout. Pourquoi va y baise? Bémet. Anekuda azot masbira lanu kol ma she yavo achar kach. Zot omeret, Shirivka osa be'or ma'kiv yachol, kede she Yaakov yikach et haberachot shel אבא שלו של יצחק ולא עשיו. לא מגיע לו, הבנתם? עשיו מאחר את הבכורה, ולא רק שמאחר, אלא ביזה. ביזה את הבכורה. מי אמר לך לבזות את הבכורה? כשאני מוכר דבר, אני מבזה את הדבר הזה. אתה הולך לחנות, אדוני, ואתה מוכר מה שהוא, הוא מוכר לי, אני לא יודע, מכונית? אני קונה את המכונית, ואני שומע את המוכר אומר לי, שטויות שקנית, כמה קניתי? אני קניתי 200,000 שקל. הוא שחק עליו, אתה מבין? וייבז עשיו את הבכורה. מכאן אנחנו מבינים כל הסיפור, מה שקורה אחר כך. האם כשרבקה שמעה שיצחק רוצה לברך את עשיו, נכון? למה יצחק רוצה לברך את עשיו? א', יש לי הסבר פשוט, בכלל יצחק לא יודע מה שקורה עם עשיו. כמו שאמרנו, שמבחינה חיצונית עשיו מכבד את אבא שלו. אולי הוא מכבד מפני התרבות, מפני המוסר, אני לא יודע, מפני שירוויח משהו ממנו. אבל הוא מכבד את אבא באופן חיצוני. ואבא, דונק יצחק, ותכהנה עינה, ויקזכן יצחק ותכהנה עינה ומירות. הוא לא רואה. זה הבעיה שלו. הוא לא רואה. אבל הוא מרגיש מה שהוא. למה הוא אוהב אותו? כי צעיד בפי. וזה הנקודה הכי חשובה. אני רוצה להדגיש המילה הזאת, שההשקפה של יצחק היא צודקת גם כן. לא כולה, גם צודקת. גם של רבקה צודקת, אבל של רבקה בגלל שהיא שמעה את הנבואה, נכון? ויאמר השם לה, לה ולא לא. וכתוב, אוהבת, אוהבת, אלם דו תו תפסו. יפה הכי רבקה אוהבת בגלל לרתי קומסוסי קומסולה. אבל אצל יצחק הוא, ויהב, הוא רוצה לאהוב ועוד ממש את עשיו. למה? כי צעיד בפיו. מה זה צעיד? Il lui apporte toujours mes chabot. Papa, voilà mille feuilles. Papa, voilà un sponge. Papa, il y a ça. C'est-à-dire, vous voyez la bouche, maman, je vais gadim, il y a fin mes autres. Bisman, chaya, mes charrettes et tabac chez l'eau. A t'que des cartes, chez Rabbi Hakorim, l'eau, Annie Hoshev, Rabban Gamliel, il dit, Annie, mes chabot et tahorim, chez l'eau, va l'eau, que moi, Issaf, je fais ça. Mais Issaf, à ça, yoter, mais à permis, yoter, mimeni. Kachama, Rabbi Had. בגמרא, ממש, כך הוא אמר, כצייד בפיו, כאילו נותן משהו בפיו של יצחק שהוא אוהב לאכול, מטעמים והכל והכל. זה ככה, ככה אולי עיוור. אז, אבל החכמים אומרים, עשיו היה טרומפר, צייד בפיו, היה הולך לראות את אבא שלו, יצחק הבא, כאילו הוא רוצה להיות דתי. מאוד דתי, מחמיר. אבא, צריך לעשות מעשר, כן? זה כתוב בתורה, ווים אופיס, כן? מעשר מזה, מזה, מן הירקות, מן הפירות, כל מה שמוצא את האדמה. מעשר אנג'יזם, ג'יז פורסם. אמר לו, אבא, תגיד לי, למה? האם מותר לעשות את המעשר של המלח ושל הטבן? אז כמו פפר לדים ג'וסל ידו טבן. מה זה טבן? זה המאכל של בהמות. זה הפסולת שיוצאת מן החיטים ומהסעורים. יצחק אמר, לא ידעתי, לא שמעתי שעושים מעשר. אבל השאלה שלך טובה מאוד. טובה, טובה מאוד. אני צריך לחשוב על זה. אולי, אני לא יודע למה לא עושים, אולי צריך לעשות, אולי לא. אני צריך ללמוד ולהגיד לך, שבא אחר כך אמר לו, לא עושים מעשר ממלח ומהטבן, למה? כי טבן זה פסולת, איזה מעשר, למי אתה נותן מעשר?
פסולת לכהנים, ללוויים, ומלח למה לא? כי מלח זה דומם, זה לא ירקות, זה לא צומח, עושים רק מצומח, כמו שכתוב בתורה. עשיו אמרנו, יצא וחשב בליבו, אם התורה היא לא מושלמת כזאת, אם אני לא יכול לתת מעשר ממלח, כמו שאמרתי אני, והוא בטבל, אני לא מסכים בכלל לא לתת מעשר משום דבר. או העולם הזה הוא שלם, עשוי, בשלמות גדולה, או לא. אין קדושה מה במלח, אין קדושה מה בתבן. אני לא מסכים. אני לא מסכים הזה, כי למה הוא לא מסכים? כי רוצה הוא שהעולם הזה יהיה פרפה. והעולם הזה הוא לא פרפה. הקדוש פרפה זה שלם. הקדוש ברוך הוא עשה עולם שהוא לא פרפה, הוא לא שלם. ראינו, לעשות. כשברא את העולם, ביום השביעי, שבת וכל, אשר ברא אלוהים, לעשות. לעשות. מי לעשות? בראת. לעשות כדי שאנחנו בני אדם, עם ישראל ובני אדם, משלימים את העולם הזה. אם העולם הזה הוא שלם, אין מה לעשות, הוא שלם, נכון או לא? הוא שלם. על כן החכמים אמרו שלעתיד לבוא בעזרת השם, אחרי שיבוא המשיח ואחרי כמה זמן, האדמה לא תיתן חיטים או שעורים או זה, אלא היא תיתן לחם שיוצא מן האדמה. על כן אומרים בברכה, המוציא לחם, והאדמה תיתן ככה, וצומחים באילנות, אתה לא יודע, מכנסיים, שמיז, חליפות, לבית מים בוא סורטיר, כך כתוב בגמרא, נכון? הכל יצא באופן מושלם. אבל צריך שאדם מקודם יעבוד, יטריח, יפתח את הטכנולוגיה, את המדע ואת כל זה. ברוך השם, אנחנו בזמן שפיתחנו את המדע, פיתחנו את זה. הנה, אי אפשר ללכת לשמוע, ללכת לחתונה, יש לנו זום, כן או לא? אי אפשר, אני, אי אפשר לי ללכת לתת כל השיעורים שלי בגלל המגפה שלנו, המגפה שלהם ושלהם, כן, בגלל זה. ברוך השם, מתכנסים פה בבית ומדברים קצת, קצת על התורה, ואפשר לשלוח את השיעור שלי לכמה אנשים, אודיטור, סורטו דז אודיטריס. אני יודע, אנשים, נשים, שומעים את השיעור שלי, למרות שהוא לא פרפה, הוא פרפה כל כך, ולפעמים אני עייף כדי לתת את השיעור בלילה ככה, כן? אבל, ברוך השם, יש זום, יש זום, יש הכל, אני לא יודע מה. בזכות מה? הטכנולוגיה של בני אדם, העבודה. העבר עין. העתיד עדיין, וההווה כהרף עין. כמה קלן די, באמת, באמת, באמת. על כן כשיצחק רצה, מלגריטו, ידע אולי קצת בתוך תוכו שעשיו הוא קצת, לא כל כך כמו שצריך, אבל זה החובה של כל ההורים. אם יש להם בנים כאלה או בן כאלה בתוך המשפחה, צריך לאהוב אותם. ואני אוהב את יצחק בגלל שויהב יצחק את עשיו. אני אומר את האמיתיות שלי בלב, באמת. הוא עשה את כל המאמצים שלו. וכשעשיו רצה לתת לו את ברכתו, ויעקב בא לפניו, אך יצא יצא, פתאום יעקב יצא כשקיבל את הברכה העיקרית, ויתן לך אלוהים טל השמיים משמני ארץ ורוב דגן ותירוש, מטל השמיים בהתחלה ואחר כך מן האדמה, כן? יש 10 מילים בברכה הזאת. למה יש 10? כנגד
עשרה מילים שאומרים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, כן? יש עשרה מילים. אבל כשעשיו בא אחר כך, תכף ומיד יעקב יצא והוא בא, הוא ידע שקרה משהו, ויצחק אומר, מי זה אתה? כשהגיע יעקב בהתחלה, יצחק היה קצת לא יודע, מה? כי רבקה שמה לו את הפרדה החמודות של עשיו. Ça ressemble, elle l'a mis dans le col, bas de savoir, les peaux des chèvres qu'elle a préparé à manger Rivka. Birda Aizim. D'accord? Les Daya Aizim. Azoma, Miata, quand Yaakov est rentré. Alors, il dit, Ami, Abba, Anochi, Aïssa Bechorcha. Ou l'eau est venu, Yaakov, Anochi. Aïssa Bechorcha. C'est Yaakov, il dit Anochi. כן, oh. אנוכי הפלוס, עשיו בכורך. אבל יצחק התבלבל, מי זה אתה בני? הכל, כל יעקב והידיים ידי עשיו. מה, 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 מה? זה לקונקלוזיה, מוריי ורבותיי. עכשיו יעקב מבין, je veux un fils qui ressemble à la fois à יעקב et à עשיו en même temps, pas qu'il soit divisé. הכל כל יעקב, לבוא, הכל זה החוכמה, החוכמה, הכל כל יעקב. אבל אני רוצה גם שהידיים יהיו ידי עשיו. Qu'on ne soit pas simplement un יעקב qui est peureux dans la galoute pendant 2000 ans, et qu'on soit toujours dans le עקב, dans le talon de עשיו. Mais si je vois que maintenant יעקב, c'est plus יעקב, ונראה את זה אחר כך בעזרת השם, שיתגבר, יתגבר, אפילו להילחם נגד מי? המלאך, נכון? פעם הבאה, שהוא מלאכו של עשיו. כשיצחק ראה, הכל כל יעקב, מה? איזה קול, איזה חוכמה, איזה סנסיביליטה והכל. יש לו מוח ויש לו לב, כמו שכתוב בפסוק. חלבם וסגרו פימו דיברו בגאות. Si tu fermes ta graisse, חלבםו, comme je l'ai dit une fois, il y a le mot lève et le mot moach. חלבםו, נכון? Si tu fermes ton moach et ton cœur, סגרו, alors פימו דיברו בגאות. Leur bouche parle avec dans l'orgueil. Yitzhak, il voit ça. Kadosh Baruch Hu, je l'adore, Yitzhak, je vous dis la vérité. Rivka, c'est bien, comme on a dit, grâce à elle, les prières et tout. אבל אל לא שווה דאפרי לנביאים, נכון? דאפרי שם מעבר. אילו אתך, אילו אתך, סל אבואם. אוהבת, אוטומטיקמן. אבל ויהאב. כנצילה וכסו יעקב, אילה לבואה כמסה. וכמתנו, אילה דסיד דבר למען דו עשיו, שתדיר כתחווי, כפונקציון, כגרנדיס, כפונסה. וכיסא שדבלופה אוסי, אבנטואלמן קונטר לזאת, כזה עדיין מידע עשיו, ויברך אותו. Et quand Yaakov il est rentré, va yarah riyah begadav. Quand Yaakov il est rentré, il a senti l'odeur de ses vêtements. Lokatu begadav et la bogdav. Et ça, c'est, j'ai adoré cette explication. Afilo a bogdim shelahem. C'est-à-dire que Yaakov, Ishak Abinu, il a vu que non seulement Yaakov il est adorable comme tout, Yaakov il shlo riyah tov ken, kemo. אמרו חכמים, ריאה שיש בגן עדן, נכון? ריאה שיש בגן עדן. והם גם כן, אותם חכמים אומרים, מה זה ריאה בגדיו? אל תכרה ריאה בגדיו, אלא ריאה בוגדיו, הבוגדים. אם יש בתוכנו יהודים, לא עלינו, זה קורה. הם בוגדים בדת. איסון פרוליג'ר, חילונים, כאלה או כאלה, נכון? ידי יעקב, יצחק אבינו, ידי קומסה, אפילו לריח דה בוגדים שבו לסנטיר, סי אילה עמם טעם וכתו לעם דישראל. ויש לי משלה, זה לא משל, זה הלכה. על הקטורת, אתם יודעים מה זה קטורת? זה לפרפור לפליבו, נכון? קונפה בתור בית המקדש. קטורת. יש בתוכו 11 סימנים. אילי עשר אפיס, קומברול. 11. אמרתי 11. מה אמרתי? 11. אז מסו טרופה, תשווה כשו בית. Non. Il y a 11 épices. Il y en a 10. Il y a 10 épices. Il y a 10 épices. Il y a 10 épices. Il y a 10 épices.
ויש אחד עשר, c'est le dernier, affreux comme tout. זה החל בינה. Si tu prends la, אם אתה לוקח את החל בינה ואתה שורף אותה, חליט, אני בורח ממנה. זה הבוגדים שלנו. רחם רע. אבל, אם אתה לוקח את החל בינה הזאת, ואתה שורף עם עשרת אחרים, עם המניין, עשרה, אני אומר, זה המניין, נכון? תשים את החל בינה, אז זה היהודי הבוגד הזה, שריחו רע בתוך העשרה, החל בינה נותן יותר בוסם, ריח טוב מכל העשרה, אם היא נמצאת בתוך ה... בתוך העשרה, נה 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 נה, תוך העשרה, אתם ראיתם? וירח את ריח בוגדיו, אבל כשעשיו נכנס אחר כך, וואו, ויפחד ויחרד חרדה גדולה. יצחק אלה יפח. לא רק פחד, חרדה זה יותר מפחד, חרדה זה תרמלמנט יותר. כשנכנס, כך אומרים חכמים, הוא ראה כאילו ברמנן הגהינם נמצא מתחתיו. אני לא יודע אם זה מתחת יצחק ברמנן או מתחת עשיו. הוא ראה את הגהינם מתחתם. ולמרות הכל, על עלש דו ויפו. אני הייתי אומר, יאללה ברה מנה, ותנדיסי, תו עשב. ז'בוק של גהינם אביקטו, אז תות שם פורט. שנקרוא פה הכל זו פשר או ג'ינל, כסוסיס לה, כתול מון דיבה או גהינם, יפו כל הגרס ותו, שלא רגי ותם, מיצחק לי מר ולי. כסקילה, אילו עדי, בא אחיך במרמתו, הברך אחי, יסי מהפלורי עשבו. Et ça, on va baver. Et je l'annonce, c'est Esav Bacha, Vaïbk. Vaïbk, Klo Kibel Tabelacha, Aïkarit, là, essentiel. Alken, chez Avo Purim, Kara Shama, chez Mordechai, ou Gamken, Yaherad, Vaïbke. Kolad Mahot, chez Esav, Baim Etzlenu. Azma Asa, Yitzhak, Lamrot Takov, כשעשיו אמר לו, הברכה אחת לך, אבי, תקנצל ברכה, אדוני, תואמפך, לא דיביה מופיז את הבני. הוא נתן לו ברכה, כן, בסדר. זה לא אותה ברכה כמו של יעקב. כי אצל יעקב כתוב, ויתן לך אלוהים מטל. הוא מתחיל ממטל השמיים. מהי הברכה של עשיו? הנה משמני הארץ מושביך. בארץ. תיורה. Les choses les plus riches, les plus graisseuses, plus riches, de la terre. C'est ce que tu veux, non? Tu veux olamazé. D'accord? Il n'est mis mané à Arez Moshabicha, vechoule, vechoule, ou mosif harkar ve'al, aval ahicha, amarti shehu yigibor yoter mimecha, ve ata al harbecha tihye. Tu vivras avec ton épée, c'est ce qui compte pour toi. Mais Hachamim Morim, lo al harbecha, kol azman illa al hurbencha tihye. Si tu utilises que la force et le danger, le sanguinaire et tout, paramahat, yikare lecha chez al hurbencha tihye. Tu ne vivras que si tu détruis tout le mal qu'il y a en toi. Vanachnu mekavim, vezebe emet, mashomrim anneviim besof. שכל האומות העולם, אפילו האלה שעשו לנו כל בעיות עם האינקיזיציון ועם השואה ועם זה ועם זה, הצאצאים שלהם יבואו לבית המקדש הראשונים ויביאו ויבנו הם את בית המקדש, כביכול. מביאים לנו את כל, כמו שעשה קורש, מלך פרס, הוא נתן לנו כדי לבנות את בית שני. בית השלישי יביאו האומות העולם, ראיתם איך קוראים להם? אנחנו אומרים עם ישראל, איך קוראים לכל לנסיון ג'ימון? אומות העולם. זה לנסיון דו שעולם איסי. מנו עונד ג'י עולם ה? עונד ג'י עולם הבא. איב ינדרון, איזה פורטרון. ואני גומר להגיד, לפי עניות, באמת אני אומר בעניות. עשיתי חלום לפני כמה ימים. אני סיפרתי אותו לרחל הבת שלי. עשיתי חלום, נדהמתי. ואני ראיתי המון אנשים, אחד אחרי השני, לוקחים בכתפיים שלהם לוחות דה פלנש,
très longue, très longue, כמה מאות מטרים, אני לא יודע, 100 מטר אולי, לוקחים את זה על הכתפיים שלהם. בחלום שלי ידעתי, אני לא יודע מי אמר לי, הוא ידעתי ממני, אמרתי, זה הלוחות לפלנש שבהם נבנה את בית השלישי, בעזרת השם, אמן ואמן, חלום טוב. אמן, חזק וברוך.